אורטלין כהן בת? בת יהודית. נשמתה תהיה צורה בצרור החיים. גן עדן עליון. שהילדים שלה יכבדו אותה לאחר מיתתה, ושיזכרו לה וישמעו עליה כמה טוב, כמה טובה היא הייתה. ואתה צדיק שלי, שהעיניים שלך והדמעות שלך יהיו רק מתוך שמחה. שלך וכל המשפחה שלך. שתגדל את ילדיך בנחת. זה הבן? זה הגדול. בעזרת השם תזכה אותי בלא נדר. תזכה אותי שבבר מצווה שלו, תזכה אותי להזמין אותי לבר מצווה שלו, ואני אשמח להגיע לבר מצווה. שמתי? בן כמה עכשיו? 6.5? יש לנו עוד 6.5 שנים. ותאמין לי, זה עובר כמו 6.5 דקות. מתוק שלי, בוא אליי, בוא אליי. אתה מתפסה את חורך ומתנה? כן, פעם שלי. אז הילד הזה, שהוא כבר בלי אמא, אנחנו נהיה פה כולם האמא שלו. ואנחנו נעשה למען הילד הזה. וזה ככה, חיים שלי, זה ממני במתנה, ספר על האמא והבן. אני בטוח שאתה תבכה, אבל אתה יודע מה אני בטוח? מה? אתה יודע מה אני הכי בטוח? מה? שאתה תמיד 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 תאהב את אמא, תעריך את אמא, ותמיד תזכר באמא, והכי חשוב לי, שתעשה לי אמא נחת. טוב? הספר הזה, הרגע שקראו לי, הוא ספר מאוד מרגש. גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר, הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה, זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שהיא